מיליון תושבים בלתי מעורבים, ולמרות המאמץ העליון שלנו שלא לפגוע בבלתי מעורבים, קרתה לצערנו אמש תקלה טרגית. אנחנו חוקרים את המקרה, אנחנו נסיק את המסקנות, כי זו המדיניות שלנו. חבר הכנסת טיבי, קריאה ראשונה. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, קריאה ראשונה. חברי הכנסת, אצלנו כל בלתי מעורב שנפגע זה טרגדיה. אצל חמאס זה אסטרטגיה. זה כל ההבדל. אני יוצאת לבד. לפיד וחבריו, והבטחתי להם שאני לא ארפה מן המאמץ להשאיר את כולם הביתה, את החיים ואת החללים, עד האחרון שבהם. אני מצדיע לחיילינו ומפקדינו שמסכנים את חייהם גם שירים דגל לבן של כניעה. אני לא אניף דגל כזה. אני אמשיך להילחם עד שנניף את דגל הניצחון.